1, 2, give it to me baby! קמתי לי בבוקר, הלכתי לספר, אמרתי לו אני רוצה להסתפר קצר והוא אמר לי בסדר, הלכתי לרופא, שתינו כוס קפה, שאלתי אם אני יפה והוא אמר לי מה עובר על אמא שלך? טרקטור שוב פעם הצחוק הזה? איזה אמרתי נעזוב, נלך קצת לבלות, לקחתי את הטיפוס לבקר בגן חיות, שאלתי איך עושה חמור? אמר לי שאלתי איך עושה טבס ושוב עשה מה עובר על אמא שלך? טרקטור שוב פעם הצחוק הזה? איזה הלכתי ברחוב, נתקלתי באישה, שאלתי מה שלומך גברת והיא לי ענתה